gaat naar. Waar rijdt een auto moet gaan. תחשבי שבתוך הבית הם שומעים את ההרעה של הנחל 24/7 עם כל המוזיקה וכל האחר הזה ששומעים אצלנו. אני מנקה לך את כל הראש. טוב, נו. איפה את רוצה? בסדר. רגע נעשה לה תמונה. רגע. בסדר. ידעת שאפשר לעשות תמונות באמצע הוידאו? אני לא ידעתי את זה. אבל לא? מגניב, כן. איזה? אני באמת לא ידעתי את זה, זה קטלני רצח. תראה כמו בסרטים, בוא. הנה, תסתכל לי עכשיו, אני עושה תמונה. ככה. ומשיך. שעולים ככה לעשם עם העשב, אתה רואה? שככה הם שומרים. איפה? הנה, שם על הסולה. כן. הכובע מאוד חסר לי. כן, בשמחה, תאמיני לי. באמת? למה לא? למה? הייתי, כן. לא, לא אהבתי אותה. מלוכלך, מסריח, הייתי בפטאיה, איזה סירחון. והמקום הכי מסריח זה בפטאיה, נכון? לא, נכון, את לא היית בפטאיה. היית? היית בחופים? הייתי בחופים. איך זה יכול להיות שאתם נראית שבנקוק יותר מסריחה מפטאיה? פטאיה זה שיא הסירחון. את עוברת ליד ג'ורה, להתעלף את רוצה. להתעלף את רוצה. אחרי הפטאיה אני חזרתי לבנקוק, לא הרחתי כלום. בגלל שבפטאיה מסריחה רצח, כן. חזרתי לבנקוק, לא הרחתי כלום. כנראה היית במקום אחר בפטאיה. לא, לא. אני לא הייתי, זה היה טיול מאורגן. אני לא הייתי בטיול מאורגן, הייתי, כן. ארבע וחצי דקות. הנחל הזה נכנס מתחת ל... הוא בא מפה, אוקיי. סבתא רבא שלי הייתה עושה ככה עוגות.
אבל זה באמת נראה שביל ישראל. תוציא את המזה שלך. מה? אני נשלח פה עם הגב לפה מסתדר. אבל אני צריך סלפי וזה וידאו. תקשיב, כמה צריך וידאו? דקה. שנינו? פעמיים. רק אחד.